השבת אנחנו נקרא פרשת ראה, והשבת זה ראש חודש, ולא סתם ראש חודש, אלא ראש חודש אלול. אמנם יום ראשון של ראש חודש, כי ראש חודש יוצא שבת ויום אחד בשבת, אבל אנחנו בשבע פרשיות של נחמתה, ויש דיון בפוסקים מה עושים בשבת זו. הרי ידוע שבשבת ראש חודש צריכים להוציא שני ספרי תורה. הראשון קוראים בו פרשת השבוע, והשני קורבן ראש חודש, שזה חובת היום. לכן קטן לא יעלה, וגם לא יעלו אדם שהוא לא שומר שבת, צריך להיזהר מאוד, אלא מפטיר יעלה תמיד חכם, או אדם שהוא הגון וראוי. עכשיו השאלה, יש כלל ידוע, שתמיד שיש לי כמה קריאות, אז איזה הפטרה מפטירים? את ההפטרה ששייכת למפטיר. למשל יוצא שבת חנוכה, או שבת חנוכה וראש חודש, אז תמיד המפטיר. עכשיו המפטיר זה, כה אמר אדוני, השמיים כסאי והארץ אדום רגלי. עכשיו השאלה, מצד שני, אנחנו צריכים לקרוא שבע דנחמתה. זה תקנת הגאונים, שב דנחמתה. ענייה סוערה לא נוחמה. אז מה עושים? מרן השולחן ערוך פסק לומר שבע דנחמתה. אנחנו לא אומרים השמיים כסאי, אלא עניין סוערה לא נוחמה. ואחר כך נוהגים לומר פסוק ראשון ופסוק אחרון של השמיים כסאי. כמו שאמרנו, טוב שיעלה תלמיד חכם, הוא יכוון להוציא אותנו ידי חובה, כי זה קורבן שאנחנו חייבים בו, ואין לנו קורבן. אמנם במוסף של שבת אנחנו נזכיר גם קורבן שבת, גם קורבן ראש חודש. אז יש אומרים שיוצא ידי חובב ונשלמה פרים שפתנו. אבל עיקר המצווה זה לקרוא בתורה. אותו הדבר, שימו לב רבותיי, עוד מעט מתקרבים מהחגים. אם זה ראש השנה, יום הכיפורים, סוכות, כל שבעת ימי הסוכות, ושמיני עצרת, לכוון במפטיר שהוא קורא. יש כאלה היו אומרים לפני כן, ונשלמה, לפני שהוא מברך, ונשלמה פרים שפתנו. כי אנחנו הספרדים, בתוך מוסף, לא מזכירים את הקורבנות של החג. אשכנזים, כן. אשכנזים יש להם בתוך הסידור שלהם, כל יום את הקורבן שלו. אז גם בראש השנה הם מזכירים, אנחנו לא. למה אנחנו לא מזכירים? מרן כתב השולחן ערוך, כיוון שלא רגילים בזה, ויש חשש שיתעו, בזמנם לא לכולם היו סידורים, וגם לאלה שהיו סידורים, הסידורים לא תמיד היו מדויקים, שלא יבואו לידי טעות, וגם מסכן אדם בעל בית, בא לבית הכנסת בראש השנה. אתה אומר לו, לוקח סידור, יש שם רשימה של כל מיני קורבנות, מה הוא יודע? הוא יקרא את כולם. היה לי פעם אחד, היה איזה, לא יודע מה איתו, כבר נעלם הרבה שנים, היה איזה עני מסכן, סבל, קצת טעם היה כזה, לא כך מפותח, מסכן נפל פעם על הראש, קיבל זעזוע מוח, אבל היהודי מאוד נחמד. אז היה בא לפעמים, עובר בבתים, אבל יודע על איזה בתים לדפוק, והיה אומר, דופק בדלת, סליחה, יש לכם בצל? אבל לא, בוא, תכנס. אז בצל, תן לו בצל, אפשר עוד משהו? אז אם הוא לא היה מבין, היה אומר לו, אפשר איזו חתיכת לחם עם הבצל. אז הוא בינתיים, הוא מציץ במטבח, או במקרר. אז היינו רגילים כבר, שהיה בא, ואם לא, כל מה שיש במקרר, כל הסוגים, רק לא חלבים ובשרים ביחד.
וזה, שמים לו על השולחן, והיה שמח, נוטל ידיים, מברך, הכל כמו שצריך. אחרי זה אומר, אני רוצה סידור, לברך ברכת המזון, מביא לו סידור. מברך את ברכת המזון, אז טוב שלא אמר יצא ואכל יצאנו, ולא יעלה ויבוא. אבל כשהיה מגיע לרחמן, את כל הרחמן שיש, הוא אומר. של ראש השנה, רק של יום כיפור אין. של סוכות, של שבעה אושפיזים, של בעל הבית, של החתן והכלה, ואם יש של הברית מילה גם, הכל. היה עושה כל חבילה אחת. אז זה, לכן תקנו, שאנחנו לא נאמר בתוך התפילה, כדי שלא יפסק. אז לא תקנו לנו. אבל תקנו לנו בקריאה קריאת התורה. לכן בקריאת התורה ישים לב האדם לומר ושלמה פרים שפתנו. השבת אנחנו לא נצטרך את זה, כיוון שבלאו הכי אנחנו אומרים את זה בתוך התפילה של מוסף. אומרים אתה יצרת עולמך מקדם, ומזכירים שמה את קורבן שבת וקורבן מוסף, ואנחנו אומרים שאת מוסף יום השבת הזה ויום ראש החודש הזה נעשה ונקריב לפניך כמצוות חוקי רצונך, כמו שכתבת על ידי משה עבדך כאמור, ואומרים וביום השבת אחר כך וברשי חודשכם. אבל בכל אופן צריך לזכור שאת ההפטרה מפטירים ענייה סוערה לא נוחמה, ושמסיימים אותה מוסיפים פסוק ראשון ופסוק אחרון, כה אמר השם השמיים כסאי, זה הפרק האחרון בישעיה. זה פרק סמכבב, שהוא מסיים, והיה מדי חודש בחודשו ומדי שבת בשבתו, יבוא כל בשר לשלחבות לפניי, אמר אדוני. מה? תגיד, זה לא מעכב, אבל תגיד, מחר חודש. בסדר? ביי ביי חודש. שיהיה לנו חודש טוב. בסדר? כן, טוב מאוד. אז בקיצור הדברים, זה הסדר שאדם צריך לומר. עכשיו, ביות וחודש אלול מגיע, באמת צריך לדעת שהם 40 יום ימי תשובה. כמו שמוזכר בפוסקים, וזה כנגד 40 יום קודם יצירת הוולד, שהילד נוצר במעי אמו, 40 יום לפני כן מכריזים עליו בשמיים, וכל הרקיע שומעים כולם, אפילו השדים שומעים, שומעים עתיד להיוולד ילד זה וזה, או בת זו וזו, בלי, הוא יבוא כבר. עתיד להיוולד, ואז הוא אומר, בוא הנה את בוא תשב פה מולי הכי טוב, מקום הכי אידיאלי. אז הוא אומר לו את זה, איפה היינו? 40 יום. והוא אומר, יהיה עשיר או לא יהיה עשיר, חולה, בריא, יאריך ימים, אבל לא אומרים עליו אם יהיה ירא שמיים או לא. צדיק ורשע, לא כאמר. כך אמרה הגמרא. עכשיו מכריזים עליו, וזה 40 יום יש הכנה ליצירת הוולד. ואז צריך להתפלל שיהיה ילד, תוך 40 יום האלה אני יכול לשנות עדיין, לשפר עמדות. עכשיו, בקיצור, האמת שזה 40 יום לפני היצירה. אחר כך גם בתוך, שהוא בתוך בטן אמו, גם יש לו 40 יום. עכשיו, גם כאן השנה, מגיעה השנה חדשה, תש"פ. תש"פ, אני צריך 40 יום הכנה לפני כן. אז 40 התחילו כבר למעשה משבוע שעבר, שעשינו התרה. אבל אם אני עושה מיום הכיפורים, שהם 40 ימי תשובה, זה מתחיל בשבת. אבל ישאל אותי אדם, שבת זה אב, למד אב. כן. כיוון שאלול הוא 29 יום, תמיד. אלול תמיד חסר. הוא חודש חסר בין 29 יום. ויש לי 10 ימי תשובה, 39.
כדי להשלים 40, אני צריך גם את השבת הזאת. שבת הזאת, ואז יש לי 40 יום מלאים עד יום הכיפורים, שאנחנו מכינים את עצמנו לקראת החתימה שתהיה טובה בעזרת השם לכל ישראל. עכשיו, מה יש שם? הזוהר הקדוש העריך בזה. כתב, זה קשור גם לפרשה. אני אקרא פסוק מהפרשה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה את הברכה. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו לומר לנו שהוא שם לפנינו גם וגם. כלומר, בשמיים, צריך לדעת, לא מתערבים לעולם במעשה האדם. יש לו בחירה חופשית. זה כלל באמונה. זה כלל ברזל. ולכן יש הרבה אומר, איך בשמיים לא מקים את ההוא בטבריה, ההוא אני יודע מאיפה וזה, שיסמל אותה. דוס ברכו לא מתערב. נותן חופש פעולה לכל אדם ואדם, אבל מחכה לו, כמו שאומרים, בפינה. ברגע שמתמלא שעתו, אז מטפל בו. לפעמים שולח לו איתותים, אזהרות. אם הוא מבין, מבין. כמו שהגמרא אומרת. אם רואה אדם שיסורים ממשמשים ובאים עליו, יעשה תשובה. שואל הרב חידה, מה זה ממשמשים ובאים? אז הוא אומר, תדע כלל. גמרא כך אומרת. אין הקדוש ברוך הוא פוגע בנפשות תחילה. אין דבר כזה שפתאום אדם מת, או פתאום חס ושלום מישהו שיקר לו, לוקחים אותו מהשמיים. לא. קודם כל נשבר לו כוס, אז הוא צועק מזל טוב. זה מזל לא טוב. אחר כך נאבד לו שקל. אז הוא אומר כפרת עוונות. בסדר, כפרת עוונות, אבל תתוודא. למה השקל הזה עבד? כנראה יש לך כסף לא כשר. אחרי זה נקרעה לו החולצה. אחר כך מישהו נכנס ברכב. וכן על זה הדרך. כל פעם יש עוד משהו ועוד משהו. זה איתותים מהשמיים. אחר כך הוא יכול חס ושלום להיפצע. אחרי זה, וגם הוא עדיין לא שב בתשובה, אז השם ברחם. שלא יבוא ולא יהיה. צריך האדם למהר ולהתעורר קודם. עכשיו, נתנו לנו בשמיים את ה-40 יום האלה. אם רואה אדם שיסורים ממשמשים ובאים עליו, זאת אומרת, זה בא בשלבים. וזה הולך ונהיה יותר קשה. למשל, שמתחיל שערה, לא בבת אחת, פתאום יש שערה. תחילה יש רוח, יש אבק. אתה רואה את היונות הולכות מתחבאות, בעלי החיים כבר מתחילים וכולי, אז יש איזה תגובות מסוימות. אחרי זה באה השערה. אז יש תמיד, לפני כן יש, כמו שאמר הפסוק, כי תבואו מלחמה בארצכם, על הצר הצורר אתכם, והרעותם בחצוצרות על עולותיכם ועל זבחי שלכם, והיו לכם לזיכרון לפני אלוהיכם, אני אדוני אלוהיכם. אז יש תמיד הכנה. שבא משה רבנו ואומר, תדע שיש לפניך שתי דרכים. איזה מהם שאתה רוצה, אתה צריך לבחור, ואתה תבחר, ולפי זה ככה יהיה. ראה, לכן הוא אומר, אחרי זה נתתי לפניך את הטוב, את החיים ואת ההפוך מהחיים, את הטוב ואת הרע, ובחרת בחיים. למען תחיה, אתה וזרעיך. אז אלא מה? מתי מקבלים את השכר? שמה. או בסוף. אין במדוע. יש לנו כלל. הרי המפרשים שואלים. לפי יש הלכה, שאם אני שכרתי פועל, אני צריך לשלם לו ביומו, תיתן שכרו. מה פירוש יומו? שכרתי אותו ליום אחד. אז אני צריך בערב לתת לו את הכסף שלו ושילך.
למשל, לקחת מונית, אני משלם למונית, אתה אומר, ביומו תיתן שכרו. נכנסת לספר יהודי, והוא סיפר אותך, אתה מוציא מכיסך כסף, משלם לו, מקיים מצוות עשה ביומו תיתן שכרו. וכן בכל דבר, כל שירות. מה עם פועלים שעובדים במפעלים ובבתי הרושת וכדומה? אז מתי היום שהוא צריך לשלם? סוף החודש? יש כאלה בשישה למספרם, יש בעשרה למספרם. מתי שמגיע היום, אתה משלם לו דרך הבנק או כל דרך אחרת, מקיים מצוות עשה מן התורה ביומו תיתן שכרו. זה דבר גדול מאוד שאדם ישים לב עליו. פעמים בא לו טכנאי לבית או מה, זה פרטי, אני לא מדבר שיש לו ביטוח או שיש איזה דבר, אז הוא צריך לשלם, להשתדל באותו היום. לא להשאיר ולא תבוא עליו השמש. והגמרא אומרת, למה? מפני שהוא, מה זה כתוב? ואליו הוא נושא את נפשו. זה אליו הוא נושא את נפשו, מה הנפש? אז הגמרא מתארת שהוא שכר פועל, ואמר לו, תקן לי את הגג, עוד מעט חורף. אני רוצה, יש שם איזה פרצה, אני רוצה לתקן אותה. עולה, זה עולה לגג, לוקח סולם, מסכן את החיים שלו. יש אנשים שלא עלינו נופלים. מה, לא קרה מה קרה עם המנופים, השם הצילנו. מדינת ישראל, זה שיטת הסמוך. כמו אתה זוכר את ואינה, על הבוקר, אתה זוכר את ה... את ה... זהו? מה? לא. אני מתכוון על משהו לפני כמה שנים היה. על גשר המכבייה. בנו אותו ככה וככה. בכלל לא יודע אם בנו אותו. שם מקרטון. ונפלו שם אנשים ומתו. אז זו השיטה. אז הוא מוסר את נפשו. ולאו הוא נושא את נפשו. אומרת הגמרא, שלח אותו לעץ כדי לקטוף לו פירות או לכרות כמה ענפים, עושה סוכות עוד מעט, רוצה מצוות עשה. והוא עולה לעץ, מסכן, שם נפשו בכפו. הוא צריך בלילה, לפני הלילה, לקבל את הכסף. תשמע מה אומר הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי. הוא אומר, תדע, זה אם הוא לא שילם לו, כי ברגע שלקחת פועל והוא עבד אצלך, הנפש שלו מסור ביד שלך. זה אצלך. פיקדון. עכשיו, בערב אתה משלם לו, אתה מחזיר לו לא רק את הכסף, אתה משלם לו, מחזיר לו את הנפש. ואם לא שילמת לו, הנפש שלו אצלך גזולה. הוא עולה בלילה, הוא עולה לישון, נשמה עולה למעלה, ולפה הנשמה שלך, הוא אומר, אצל בעל הבית. וואי, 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 מסכן בעל הבית הזה, מה עושים לו? וואי, מי יודע. אז זה, לכן צריך לשלם לו באותו יום, והוא מחזיר לו את הנשמה. ולמה? בגלל כמו שאמרנו, הוא מוסר את נפשו. אז צריך להיזהר בזה. עכשיו נחזור לענייננו. נעזור לענייננו שאדם מקיים מצוות, הוא צריך לדעת שיש בחירה חופשית. מה הוא, לאיזה דרך הוא הולך, לכאן או לכאן. אז אלה 40 יום מתחילים, אמרנו, משבת זו, מליל שבת. נעשה, איך שאתה אומר, בואי קלה, שבת מלכתה, אני לא יודע מתי אומרים, היום בעוונות הרבים. אנשים מזלזלים, וסליחה שאני אומר, אני כל הזמן צועק על זה, ולא שומעים. צאת השבת, אתה פוגש בן אדם, אתה אומר לו, נו, אתה בא איתי ברכב? הוא אומר, לא, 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 אני עוד לא הוצאתי שבת, אני עוד לא התפללתי ערבית, לא הוצאתי שבת. הכוכבים יצאו, והגלקסיה יצאה, והירח עומד לשקוע, הוא לא הוציא את השבת. השבת מחכה לך שתוציא אותה? עבר 20 דקות מהשקיעה, היא יוצאת.
אני מוסיף עוד 10 דקות תוספת שבת, חצי שעה מהשקיעה, נגמר. למה בכניסת שבת אתה לא מכניס שבת מוקדם? אני לא יודע למה. פללים מנחה בית הכנסת, כל הזמן, אתמול הייתי בזעיר, ומסכן בחור אחד צעיר, הרב, מה אני עושה? צבע מתחילים 20 דקות לפני השקיעה, שגומרים מנחה, כבר נהיה לילה, שקיעה. ואז אומרים קבלת שבת, אמרתי לו אתה, אחרי קדושה, אמר אל הקדוש אמן, תעמוד, תגיד, בואי קלה, בואי קלה, בואי קלה שבת מלכתה, קבל עליך שבת. כי חייב האדם לקבל תוספת שבת, זה מדאורייתא. כמה דקות לפני השבת. כמו שאנחנו עושים בצאת השבת. שבת יוצאת 20 דקות מהשקיעה. אבל אתה לא תראה בחיים מישהו שידליק אש, או שיסע ברכב 20 דקות אחרי השקיעה. אלא מה? מוסיף עוד 10 דקות, זה תוספת שבת. אז גם בכניסתה, גם ביציאתה. אבל בכניסתה, אם אתה לא יכול, אז לפחות כמה דקות. לפחות 5 דקות. זה חמור מאוד. לכן, בעיקר כעת, חודש אלול הגיע. את זה צריך לתקן. אתה תסתכל על השעון, תבדוק בדיוק בלוח מתי שקיעת החמה היום. לפחות 5 דקות, או 2 דקות, או 3 דקות. לפני שקיעת החמה, באמצע המנחה, אבל אחרי שתאמר תפילת עמידה, לא לפני עמידה. לפני עמידה זה בעיה. כי אם קיבלת שבת, אתה תיכנס לפלונטר, אתה עשית אצלך שבת, איך אתה עושה חול פתאום, מנחה של חול? אז אתה עומד ואומר, בואי בשלום, עטרת בעלה, אם יש לך זמן. אם גם זה לא, אז תגיד לפחות בואי קלה, בואי קלה, בואי קלה, שבת מלכתה. וזהו. קיבלת את השבת, נגמר, כל בא על מקומו בשלום. זה הדרך הטובה והכי נכונה. עכשיו באנו לדבר על הזוהר, רבי שמעון בר יוחאי, מה אומר רבי שמעון בר יוחאי? שמעון בר יוחאי אומר, כתוב בתורה פרשת נוח, ויהי מקץ 40 יום, ויפתח נוח את חלון התיבה אשר עשה. מה היה? היה מבול, 150 יום ירד מבול על הארץ, וימח את כל היקום אשר על פני האדמה. ולא רק זה, מתו כל בעלי החיים, חוץ מדגים שבים, הדגים לא חטאו, כל בעלי החיים חטאו באותו דור, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. זה דבר ידוע, כשבני האדם חוטאים, גם בעלי החיים חוטאים. סיפרתי לכם פעם, אמר לי אחד שעובד בגן החיות התנכי, שם נשרים, כן נשרים. אז הם בוגרים, מתחילים לריב. וכל, לא רק הם, כל החיות זה ככה. לא מעניין אותו בן שלו, לא בן שלו, יאללה רוח מנהון, קלע מנהון. אז הוא מגרש אותו. זה מה יעשה? אז היו שני נשרים בוגרים, הלכו, שמו אותם באיזה כלוב. עכשיו מתחילים לריב גם הם. מה עשה אחד? איזה רעיון של כנראה הוא מהלהטבים השם הצילנו. הלך עשה מקלקר ביצים של נשרים ושם להם שם. זה לא פחות או יותר, קם נשר אחד בבוקר, הוא חשב שהוא הטיל את הביצה. התחיל לדגור על הזה. הוא אומר לי, בואי נע, אחרי איזה שבוע, שבועיים, הם כמו נשואים לכל דבר. עוד מעט מגיע להם כרטיס משותף מטעם אל על. מה הולך פה? אמרתי לו, זהו. זה ברגע שפה בני האדם הפכו להיות אותו כאלה, אז גם משפיע על בעלי החיים. ויש זוהר מפורש שאומר שכל הנשמות שהיו בדור המבול יבואו בדור האחרון. כותב יותר מזה, שעתידים ללכת ערומים ברחוב. השם הציבל. נורא והיום. הוא צריך להתפלל השם. אחד התפילות שאנחנו צריך לבקש בימים נוראים, שיציל אותנו מיצר הרע,
יציר אותנו מכל הדברים הללו, ושהזרע שלנו, זרע זרענו עד עולם, לא יימשכו אחרי השיטות והדרכים האלה הנוראים, נורא והיום. לכן צריך זהירות. אז עכשיו אומר הזוהר כך, באים מקץ 40 יום, אמרנו ש-40 יום האלה מתחילים מתי? מתחילים ביום שבת, מליל שבת. ומתי הם מסתיימים? ביום הכיפורים. אז מקץ 40 יום ביום הכיפורים, ויפתח נוח, נוח זה מידת הרחמים למעלה בשמיים, את חלון התיבה. אנחנו בכל הימים האלה, מליל שבת זו, נמצאים בתוך תיבה. זה ימים קדושים שאדם צריך רוב מחשבותיו וכל מעייניו יהיו בעבודת השם יתברך. איך להתקדש יותר, איך לשפר עמדות, איך לשוב בתשובה. עכשיו יש אחת טעות מפורסמת שעמדו עליה עוד הראשונים לפני 800 שנה, הרמב״ם עצמו כתב אותו. והוא כתב כך, מאי, אתם קמתם לסליחות היום? הלו? הלו? יש לי פה אקדח מים, תיזהרו. הוא יורה עד 100 מטר, הטווח שלו. ויש לו גם, זה משופר, שהוא יכול לדייק. אז דירו בלקום. כן. בלי רחפן אבל. אז בקיצור, הרמב״ם עוד כותב אז, וכל המפרשים עמדו על כך, נו, ברח לי מהראש, מה באתי להגיד עליהם? ש? הרב אמר, יש תאות מפורסמת שעמדו עליה ראשונים. כן, אבל מה הטעות? בא רחפן ובלבל את המוח. כן. כן. הרמב״ם אומר כך, שאנשים טועים חושבים, אני צריך רק לעשות תשובה. ממה? שלא לדבר לשון הרע, שלא לעשות איזה איסור בשבת, שלא לגנוב, שלא לגזול, שלא להסתכל בעריות, שלא, הכל חטאים. איך אנחנו אומרים בבידוי? אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופי ולשון הרע, הבינו והרשענו, וכן אז זה הדרך. הוא אומר, הכל, זהו. והוא חושב, אחרי שהוא גמר את הבידוי, ואני עזבתי את כל המעשים הרעים, אז אני מסודר, ואני הכי צדיק בעולם. הוא אומר, יש לך טעות. מה עם מצוות עשה? מה אתה רוצה? אני שמתי, יש לי מזוזה. תפילין אני מניח, קריאת שמע אני קורא, תפילה אני מתפלל, צדקה אני נותן, ללמוד תורה אני לומד, לקום מפני שיבה אני קם. מה עוד אתה רוצה? 248 מצוות, תביא אותם. כל המצוות הנהוגות היום שאינם, שלא, ששייכות, לא שייכות למקדש, אני משתדל לקיים הכל. אומר לא, אתה מצוות לא מקיים אותם שלם. אתה משקים לבית הכנסת, בא לבית הכנסת משקים? מה זה משקים? הרמ"א כותב צריך לבוא רבע שעה לפני התפילה. שאם קבעו תפילה בשבע, אתה בא ברבע לשבע. אז הוא עושה ככה וככה בראש, לפעמים. זאת אומרת, לפעמים לא. אחרי זה, טוב, אתה יושב בבית הכנסת. אתה לא מדבר בבית הכנסת? זה עוון. אני יושב בבית השם. רבנו הארי היה נזהר לא לדבר אפילו מוסר בבית הכנסת לתלמידים שלו. למה? כי מישהו יענה תשובה, למה הוא יגיד לו, למה איחרת? אז הוא יתחיל לענות לו, ויתחיל לו ויכוח, והוא יגיד לו כך, וזה יגיד לו כך, ואז נכנסים לדיבורים זרים. אפילו מילה אחת. מיותרת? שתיקה. שתיקה יפה בשעת התפילה. ראשי תיבות צבא. זוכה לאריכות ימים. מפני שיבה תקום,
אמרו רבותינו, ראשי תיבות, שתיקה יפה בשעת התפילה. אז זה צריך בית הכנסת, צריך לשבת במורה. אנחנו אומרים בליל שבת, ואני לא יודע אם זה לא שקר. לפניו נעבוד ביראה ופחד. וואי וואי וואי. וואי וואי. זה נורא. וכן זה הדרך. אחרי זה מה עם תפילין? תפילין שלך בסדר? בדקת אותם לאחרונה? אתה בטוח? אתה יודע שפעם אחד מסכן בדק את התפילין, מצא שם לא פחות או לא יותר גרעין של זית. שמו לו שם גרעיני זיתים, ארבעה גרעיני זיתים. צריך לבדוק אותם. אחרי זה טוב. הן בדוקות, הן 100%. הכי מהודרות שיש. אתה מניח אותם במקום, שם אותם כאן על הכיבורת, במקום, תפוח. הרי אמר אבן עזרא, הם מניחים תפילין, אלו! אקדח. יש גם אקדוח. הם מניחים תפילין, אלא בשבת. שמעת דבר כזה? מניחים תפילין בשבת? לא. אז אומר אבן עזרא, ראשי תיבות, במקום שיער, פה, במקום תפוח. זאת אומרת, אני מניח איפה שצריך זה. זה מנהים תפילין אלא בשבת. היה לו כאלה חידות. זה כלום, זה חידה קלה. וואו, וואו, וואו. נשב ונתחיל כל מיני רמזים על כל מיני שמות, על כל מיני זה. היה ענק, היה ענק, אבן העזרה. אז הוא אומר, אני צריך לשים אותם במקום. אם תפילין לא במקום, כמונחים בכיסם דמה. כאילו לא הנחת, זה נמצא בסקית. אחרי זה, צריך להיזהר לא להסיח דעת מתפילין. אם הוא מדבר דברים אחרים, באמצע, או פתאום מסמס, גמרנו, זה עשה עוון. אני צריך כל הזמן לכוון תפילין מולי. כתוב בפירוש בהלכה, חוץ מקיאת שמע, ששם אני צריך למסור נפש על קידוש השם, סכינה, שרפה, הרג וחנק, שם בפסוק הזה אתה פטור מלהסיח דעה מהתפילין. וכן זה הדרך. ברכות אתה מברך כמו שצריך, כיפה על הראש. היום מסכן היה אחד, מסכן, לא, לא השם. הוא הניח תפילין, והוריד את הכיפה, שם תפילין של ראש, אבל מזל, הוא הרים אחר כך את הטלית. אז הוא התחיל להתפלל. טוב, הוא רואה את הכיפה שלו על ה... שמתי לו, זזתי לו את זה קצת ככה. נבהל. אז הוא שאל אותי אחר כך, יצא איזה חובה. אפילו אם, לפי ההלכה שתדעו, אם למשל אדם בטעות לקח כוס מים, הוא לא שם לב שלא היה לו כיפה על הראש. וברך שהכל יצא ידי חובה. בדעבד יצא ידי חובה. יש על זה תשובות הרבה בפוסקים. גם הרבי אבי עומר כתב על זה. לפי ההלכה יצא ידי חובה. לא צריך לחזור. אבל צריך להתפלל לפני השם. צריך לשים לב. וידונו אותו בשמיים. כמה זה? ועוד כמה כתוב בפוסקים, זה מביא עד שמיים. היה רב נחמן בר יצחק, ככה גמרא אומרת מסכת שבת, שם יום אחד, אמא שלו, שהוא היה תינוק, בגיל שנה, פחות, הלכה בדרך, והייתה איזו אישה אחת שושבת ומשחקת בגורלות, כל מיני עתידות. אמר לה, בואי, תני לי איזה פרוטה, אני אגיד לך משהו על הילד. נה, לא. אמרה לה, תדעי, הילד הזה יחס לשלום, גנב, רוצח, נואף, שודד, ראש העולם התחתון. מה, הפיצוצים שהיה אתמול בעזה, זה כלום. אם הוא ישים פצצה, יעיף את כל רמלה באוויר. אז ככה יעשה וככה. מה עשתה אמא שלו מאותו יום? הגמרא אומרת, אמרה לו, כסר אשך, כאחי דתהווה אמתה דמרח הלך. תשתדל תמיד לחסות את הראש, שיהיה אמת השם עליך. שלום, פרשים, מה? איזה עזרה עם הזירה? כל ילד יהודי
שידוע, שמים לו כיפה על הראש. נכנס בית הכנסת, כיפה. בבית יושב, כיפה. בא לברך, בא להתפלל, בא להגיד שמע ישראל, כיפה. אלא היא אמרה לו, תוסיף עוד. הם בזמנם היו הולכים גם עם כמות תלית על הראש. זה מה שלובשים. היום זה של בבות בשביל לעשות כסף. פעם זה לא היה לבבא. זה היה כל אדם שבא לראות שמיים, היה לובש איזה של על הראש שלו, כמו שכתוב בגמרא בסנהדרין. מאימתי תחילת דין? שואלת הגמרא. מה פירוש? ברגע שהתחיל דין, אסור לנו לדבר שום מילה. אבל בנו עכשיו, עוד לא התחיל הדיון, אז זה שואל את זה, מה שמך? שואל זה, זה עדיין לא תחילת דין. משיבה הגמרא, משהתעטפו הדיינים. זאת אומרת, היו אלה הם תלית, שמים, מכסים על הראש. עכשיו, זה לא תלית של אלה, לפעמים אתה רואה משהו נורא והיום, אני פעם עם בית הכנסת, זה אחד חסיד ואיזה פאות ואיזה זקן, והתלית נמצאת על הכיפה, ומרוב שזה היא נמשכה, כי הוא קונה תלית כבדה, שוקלת 12.5 קילו. אז היא מחליקה לו על הקרחת, הציע ראש מגולה. זה נקרא עם ראש מגולה. והוא קורא בתורה. אז ניגשתי אליו, אמרתי לו, סליחה, חסה את הראש. אז הוא עשה לי טובה, הזיז את זה בשתי סנטימטר. מה זה? זה לא נקרא כיסוי ראש. עכשיו, למה זה כיסוי? רש"י אומר, תעטפו הדיינים, הדיינים יושבים כדי שלא יסיחו את דעתם ולא יראו מי נמצא מימין, מי נמצא משמאל, מי הגיע, מי לא הגיע, אלא כל הריכוז שלהם יהיה בדיון שמתקיים כעת מולי. ונמצא טוען ואחר כך המטעין, תובע והנתבע. אני מדבר עם התובע, אני מסתכל רק על התובע ומתרכז במה שהוא אמר לי. אז לכן שמים כיסוי, הכיסוי אומר רש"י, שזה מכסה את שתי הצדדים, אני לא רואה כלום בעיניים, רק מה שיש מולי. זה העיקר העטיפה בתלית. אז זה מביא יראת שמיים. והגמרא מספרת שיום אחד היה יושב בשדה, ושם בבבל, הרי היה דקלים, מלא דקלים. והוא היה, והנה, נפל לו הכיסוי. עכשיו, איזה כיסוי? זה לא כיסוי הראש, היה לו כיסוי ראש. אבל היה לו גם את העטיפה של הטלית על זה. נפלה הטלית, ופתאום הוא מסתכל ורואה, זה היה כנראה חודש סביבות אלול. כעת התמרים בעצים יוצאים, אתה יודע מה זה? ענקוד טבר. אשכולות של תמרים. צהובים, אדומים, חומים. הוא הסתכל, ראה, היא טיפס בשנייה אחת למעלה, ועם השיניים. איך עם השיניים תלש? איך תדע מה זה? ופתאום כשהוא בא לתלוש עם השיניים, הוא נשך כבר. הוא אמר, אוי ובוי, מה אני עושה? זה לא שלי, לא שלי, זה גזל. זה שייך למישהו, זה שייך לבעל המטעים. מהר כיסה את הראש וירד חזרה. זה ניסיון. אז מכאן רואים כמה צריך האדם לשים לב כל דבר ודבר, שיהיה כהוגן. אז מצוות, גם מצוות צריך לתקן. לא רק חושבים שאני צריך לחזור בתשובה מעבירות. והרמב״ם מוסיף אחר כך, ויותר מהכל מה שצריך האדם לשוב בתשובה זה ממידות רעות. מה זה מידות רעות? הוא אומר, אתה יכול לתת לי דוגמה? הוא אומר, כן. הוא אומר, כגון שאדם הוא בעל כעס, דווקא זה שהוא מהר כעס, יש לו פתיל קצר, נכון? אתה מכיר כאלה? בשנייה אחת אתה מדליק אותו. דווקא זה צריך לשמור את עצמו, לא לכעוס. כי יש אדם שהוא ברט, אתה יודע מה זה ברט? קר,
לא מזיז לו כלום, מה שיראה מולו. אתה מבין? אם יראה את כדור הארץ מתהפך לאדום, לא מעניין אותו. אז זה, יש כאלה שלא מגיבים על כלום. אז זה לא חוכמה. אבל יש אדם שהוא זה, יש אדם גם ביקורתי. ופתאום הוא יודע לשתוק. זה. או אדם שהוא סקרן. איך אומרים עליו בפרסית? בידו ירף אל בידי מין בדה. אתה יודע מה הפירוש? הוא רוצה, יש ביצה, ושם תרנגולים יש שם. אז הוא רוצה לדעת, הביצה הזאת, איזה תרנגולת הטילה אותה. מה אכפת לך? כולם אותו דבר, מאותה מפלגה, קח אותם האופל. אז זה הטילה לך ביצה, כך תאכל את הביצה. אז זה סקרן, כל דבר רוצה לדעת מה איתו. אמר לי אחד, הוא רב במשטרה. למדתי בצעירות לפני איזה 50 שנה, עבדנו יחד, איזה שנה, שנתיים. אמר לי, נסע יום אחד עם הרכב, אז עלה איזה מישהו, דווקא יענו יהודי, נקרא שומר מצוות. אבל מה שווה, בלי מידות טובות, זה לא שווה. עלה, אומר, ואני מציץ עליו בראי. דבר איתי, מה אתה עושה היום? אני רב במשטרה, איזה דרגה? אמר לו, לא יודע, מה סגן? לא יודע, מה פתיח? טוב, אז שואל אותו, כמה אתה מרוויח? אז הוא הכפיל את המחיר. אמר לו, אתה שואל אותי, ברוטו או נטו? נטו, זה יוצא לי 13,000 לחודש. אני רואה את הפרצוף שלו בעצים, חמצמץ, תעצבן, אוכל את עצמו, והוא סתם אמר לו, זרק לו מספר, ככה לצחוק עליו. הוא אומר, טוב, הוא אומר, אמרתי, נעשה ניסיונים כבר, זה טוב. אחרי איזה שבועיים, שלושה, עולה עוד איזה מישהו, גם כן מגלגל איתו שיחה, בכוונה מדבר איתו. ובמשטרה וזה, כמה אתה מרוויח? אומר לו, 320. ואומר, אני רואה אותו בראי, מה פסוט, מה 320? רק 320? כן. והוא חייך, מה פסוט. אנשים, ככה, טבעם, וזה האדם צריך, זה אומר הרמב״ם, אתה צריך לחזור בתשובה מזה. ואחרי זה הוא כותב שני דברים גרועים מאוד. רדיפת הממון. אני לא מדבר על אחד שיש לו חובות, או על אחד שהוא צריך לחתן את הילד שלו, אני יודע מה, יש לו איזה התחייבויות. אבל סתם אדם, יש לך מה לאכול, יש לך הכל בסדר, יש לך חולצה, יש לך מכנסיים, יש כאלה שגם זה אין להם. אז תהיה שמח בהלכך. איזה הוא עשיר? שמח בהלכו. אז רדיפת הממון, והוא רץ אחרי הכסף. מפה, משם, מי זה? כמו פעם, אתה זוכר, היה באיזה כביש, פה בארץ, לא יודע, באזור המרכז, צפונה. עפו דולרים באוויר. היה איזה רכב שנסע, והתפזרו. מה היה שם? אנשים מסרו עצמם על קדושת הכביש. עצרו את המכוניות איפה שבא להם, והתחילו לאסוף. אז זה רדיפת הממון. אדוני, מגיע לך, יבוא. או כל הזמן תראה אותו ליד דוכן של מפעל הפיס. יש עדיין היום דוכנים? יש? ומגרדים. מגרד. גרד וזכה, גרד ובכה. הוא מגרד. וכן, ורדיפת הכבוד, מה הוא לא עושה כדי להיבחר, או כדי שיכניסו אותו לרשימה, או שיכתוב על עצמו, הייתי מעומד לזה וזה, ואני רב כזה וכזה, ועוד הכל בשם הרחי. שמעשה, הגאון מבינה, פעם רוצה להסביר מה זה רדיפת הכבוד. אומר שפעם אחת היה אחד
שהגיע, יכול להיות שזה הוא עצמו, הגיע לאיזה כפר, כי הגאון מבינה, פעם אחת הודיעו לו בחלום, שלא יבוא ולא יהיה, שזה גזירה לא טובה. אז הוא קיבל על עצמו כמה שנים גלות, בשביל לכפר על עם ישראל. ויצא לגלות. ולא היה מספר מהו. והיה איתו ספרים, יושב, לומד, כל בדרך. הרבה ידוע על הרבה מגדולי ישראל שהיו גולים, ראשי עליו השלום, אולי 7 שנים גלה, וכתב את כל פירושו על הש"ס בדרך, קונטרסים, קונטרסים. ככה היה ברבנל עליו השלום, הרמק, זכותם תגן עלינו, הגאון מווילנה. אז הוא הגיע לאיזה כפר, היה שם בקושי 30 איש יהודים. אז הוא ככה, הם לא זיהו אותו, אבל הוא ישב למד איתם, ישב עזר להם, תן להם עצות, תן להדריך אותם בדרך השם, בתפילה, בזה, הכל, לדאוג לכל מה שהם צריכים. אז הוא היה שם, והנה, הוא שאל אותם, אז הוא ראה שיש שם, הם חיים בדלי דלות, אין להם שירותים, כלום. מה זה? גלי השפעה וכל מיני זה. אז שאל אותם, אמרו לו, זה רשע מרושע אחד, קל בבני לא יודע מה, ראש הכפר שלנו, איזה אדם רע, איזה זה, כללים אותו. טוב, אחרי זה, רוצה לדעת, הוא שאל עוד אחד, מה עם ראש הכפר שלו? אומר, זה שנכנס, זה, אני הייתי שורף אותו ביום כיפור. היה מדבר עם השני, הייתי בולע אותו חי. הוא אומר, הייתי זורק אותו עם צוללת ששוקלת 350 מיליון טון תוך הים. וככה, אין אחד בכפר שלא דיבר עליו רע. גם אחד, אז הוא פגש את ראש הכפר הזה. אמר לו, תגיד לי, שומע לך משחק? הוא אומר לו, תגיד לי, למה אתה גר פה בכפר? אתה יש לך אמצעים. יש לך ברוך השם רפת של פרות, לולים של תרנגולים, משק של ביצים. קור, תיקח את זה איתך, תעבור מקום אחר. שיואבו אותך, פה אף אחד לא מדבר עליך טוב. לא, אתה, מה יש לך פה? כולם שונאים אותך. הוא חקר אותו גם, אתה זה, עיצר, ידידותי, חברותי. אמר לו, לא, אל תשאל מה הם עושים לי, כולם שונאים אותי, מקללים. אמר לו, אז תעזוב את הכפר ותלך למקום אחר. אז מה הוא עונה לו? תראה איזה טיפש. הרב, אבל מה יהיה עם הכבוד? איפה הכבוד? אבל אין לו בכלל כבוד. אבל מה יהיה עם הכבוד? ושוב היה מעשה, רבי חיים מוולוז'ין כותב שהוא יצא להיות רב. הלך להיות רב באיזה עיר. הלך להיות שם רב, והנה הרגיש לא טוב. אחרי כמה זמן, היה לו קרירות, היה לו זה, הלך לרופא. אמר לו, תשמע, אתה יושב לומד כל היום, ואתה לא זז, לא עושה תנועות, לא מזיז את עצמך, אתה צריך חילוץ עצמות. אבל לא בסדר, אז מה אני עושה? כי אני לא יכול, אני מרותק ללימוד ואוהב את הלימוד. אומר לו, אתה חייב פעם בשבוע ללכת, יש שם בית מרחץ, שם יש בלן. אתה יודע מה זה בלן? אבל לא סתם בלן שהוא מדליק את האש ומחמם את המים. הוא מטפל בבן אדם בן אדם. יודע לפרק עצמות, נרבלק. אז הוא הלך לשם, אמר לבלן, אני רוצה חילוץ עצמות, יענו מסאג' וככה רציני, ואני משלם לך. אמר לו, בסדר, עולה כך וכך, שילם לו, מראש. שכיב אותו שם על האבן, יש שם ספסל אבן, וזה התחיל למרק אותו. עכשיו, איזה מרחה בזויה הזאת. מוריד ממנו את הזיעה, סיפר אותו, גזז לו ציפורניים, זה הכל, זה קומפלקט, זה לא רק. ואחרי זה התחיל עם כף הרגל,
אז הוא הכאיב לו, אמר לו, איי איי, לא עושים ככה, לא זה. מה? אתה תגיד לי מה לעשות? אתה יודע מי אני? אני הבלען הכי גדול בכל ארץ אוקראינה. אין כמוני בעולם. אני זה, אני זה. אמר רבי חיים ולוז'ין, אני חשבתי עד היום שרק מי שהוא איזה מדען, או רופא, או עשיר, או סוחר ממולח, יכול להיות בעל גאווה, מתגאה בידע שלו, בכישרונות שלו. עכשיו אני רואה שאפילו בלן, שזה אז היה נחשב, עבודה בזויה. הוא מתגאה וצועק ליד כולם. אתה יודע כמה שנים אני בלן? 40 שנה. איש לא צייץ פה. מי אתה שתגיד לי מה לעשות? אומר, אז הבנתי שעניין של גאווה וענווה זה לכל אדם באדם. זה אומר הרמב״ם, שצריך להיות שפל ברך. לאט לאט תתחיל. רק מה הגמרא אומרת? תיזהר, אל תהיה יותר מדי סלחן לכל אחד, אחרי זה ירקבו עליך, ידרכו עליך. ומצד שני, אל תהיה קפדן יותר מדי, כולם יתרחקו ממך. תהיה באמצע. הרמב״ם כתב שבכעס, עכשיו מישהו מתפרץ, יש לו התפרצויות וכעס, לא ילך באמצע, אלא יהיה בהתחלה לקצה השני, ילך יהיה אנטי כעס עד הסוף, ואחר כך הוא ילך ויתה אחר כך לאמצע. כי יש למשל חבל שאתה מותח אותו, הוא הולך לכיוון השני, בסוף הוא מגיע לאמצע. אז אתה משחרר, אז הוא חוזר. אומר אותו דבר כאן. אבל בשאר המידות, תהיה תמיד אמצעי שלם. באמצע, חצי, חצי. לא יותר מדי, גם לא יש שתקן, בא לבית הכנסת, בית הכנסת ודאי שלא, אבל נגיד חברים, או בא לחתונה, בא לאיזה זה, לא מדבר כלום עם אף אחד. מדברים איתו, הוא תענה דיבור, אוכל. אחרי זה, או השני, פטפטן כל הזמן. תגיד לי מה השעה, תגיד לי מה, איפה אתה עובד, תגיד לי איפה אתה גר, כמה ילדים יש לך, תגיד לי, אתה גר בקומה שנייה או קומה אחרונה? תגיד לי, מתחיל כל הזמן, פטפט, אתה יודע מה, מתחיל לספר סיפורים. שטוק. אז אל תהיה פטפטן יותר מדי, ואל תהיה שתקן יותר מדי. תדבר מתי שצריך, וכמה שצריך, ומתי שצריך. לא... אז בקיצור הדברים, זה מה שלמדנו, שאדם צריך לשוב בתשובה, מהמעשים הטובים. זה אחת הטעויות שלנו, אני אומר על עצמי גם. לעשות ביקורת, איך אני מתפלל. אני בא מתחילת התפילה ועד סופה, ואני בא באמצע. וכן תראה מרן רבי יוסף קארו, כותב לו המגיד, והוא כותב את זה בספר. פרשת ויתחנן, אם אני לא טועה. הוא כותב שם. אמר לו, הטוב בעיניך, שאתה מאחר לתפילה. מה זה מרן מאחר לתפילה? יושב לכתוב תשובות לאנשים. או זה. אתה מאחר לתפילה. ואחר כך, אתה מסיים את התפילה וחוזר על מה שדילגת, והתפילה שלך כמו תלאי על גבי תלאי. לא, אלא תתפלל לפי סדר, כי זה סדר העולמות, אתה משבש את העולמות ואת הסדר שלהם, אתה משבש אותם. אז כמה אדם צריך לשים לב שלא, אז גם במצוות שאנחנו עושים, לקיים אותם כהוגן. אחד הדברים שכתבו הפוסקים, רבי חיים פלאצ'י מביא, שצריך להיזהר בימים, בכל ימי אלול, לומר פתאום הקטורת בכוונה. איזה פתאום הקטורת? שאנחנו אומרים ביום, שלוש פעמים ביום. יש לפני שחרית ואחרי שחרית.
ויש לפני מנחה. אז כותב רבי חיים פלאץ' שידוע שהזוהר אמר שמי שאומר קטורת וכל יום בכוונה, מה זו כוונה? שהוא יכוון, מה הוא אומר? הצורי והציפורן, החלבנה והלבונה, וכתוב למנות אותם באצבעות, כמו שכתב רבנו אליעזר פאפו. אז האיש הזה לא ידאג משום מקטרג בעולם, לא ישלוט בו שום כישוף, לא ישלוט בו שום חולי, לא ימות מיתה משונה, לא יקרה לו שום אסון, לא יקרה לו שום הפסד ונזק ממוני. תראה כמה מעלות יש רק בפיתום הקטורת לבד. ועוד ועוד, כל העניינים האלה, כמה צריך האדם להיזהר. להיזהר גם באמירת עלינו לשבח. שהרבה לצערנו, עלינו לשבח, זה נקרא תפילת הדרך. הוא יוצא החוצה והולך, אומר את זה באוטו, לפעמים שוכח. לפי ההלכה צריך לומר את כולו המעומד. זה שבח נורא והיום, וזה מבטל כל המזיקים והמקטרגים. שחיבר אותה יהושע בן נון, שהוא כבש את ארץ ישראל. ויש שם ארבע מדרגות. עלינו לשבח לאדון הכל, זה כנגד עולם האצילות, שהיא הכי למעלה. נו, תכתוב לנו סידור. כנגד עולם האצילות. אין כמו אוכל בוכרי. אחר כך לתת גדולה ליוצר בראשית, זה כנגד ברכת יוצר אור, זה עולם הבריאה, שהוא יצר אותנו, את הנשמות שלנו, האציל, ברוך אלוהינו, שבראנו לכבודו, והבדילנו מן התועים, נתנו תורת אמת. לתת גדולה ליוצר בראשית. שלא עשנו כגוי הארצות, זה כנגד עולם, אז זה היה בריאה, זה יצירה עכשיו. כנגד עולם היצירה, ששם יש מלאכים. אז מה זה גוי הארצות? כל ארץ, יש לה מלאך ממונה עליה. עכשיו, אדם נוסע לצורפת, אז הוא יוצא מתחת חסות של השכינה, ומקבל עליו חסות של השר של צורפת. דרך איזה מסכין זה האיש. הוא מתפלל, השר של צרפת לוקח ממנו מס. אחר כך הוא הולך לאיי הונדורס, אותו דבר. הולך למפלי הניאגרה, לראות מה רבו מעשיך השם, הוא הולך לטייל. עוזב את התורה, מה יהיה עם תפילה, כן מניין, לא מניין, איפה הוא יהיה בשבת, לא אכפת לו. ראית מה היה בים המלח השבוע? מכות, לא שמעת? וואו. צריכה מהשכונה לא הולכים לשם. כן, אצלנו יש חרדים, ברוך השם. פתאום יש להם כסף. הלכו שמה, פתחו את הדלתות, פתאום התפרצו אנשים פנימה, והתחילו לחטוף אוכל, לא ראו אוכל. באו מאבטחים, התחילו להקות אותם, מה הלך שם, וואי. אספר לי אחד, ואלה ששילמו פסקנים והזמינו מראש חדרים, זרקו אותם. ואלה שלא שילמו לו, אני יודע שהיה שנה שעברה, היה בחוץ לארץ, היה סיפורים כאלה נוראים, שוויץ, בהרדודנה, אתה יודע איפה זה? זה טוב שאתה לא יודע. זה, אני יודע, זה רק דרך האדמורים. זה במה שמו. בבריטניה, שם נמצא, יש איזה נאות דשא קוראים לזה, הם לא קוראים לזה הרדותנה, שלא יגידו עליהם, אתה הרדותנה, אתה. הוא אומר, נאות דשא, יענו, אנחנו הולכים. ואז שם הלכו, עכשיו עד היום יש תביעות בבתי הדין משנה שעברה. אני מכיר, יש כמה דיילים, חברים שלי, מספרים מה קורה. נורא והיום. תובעים את המארגן, המרגן, אומרים, אתה השתחת לנו איזה שירותים, חמש ארוחות ביום, פנסיון מלא, וזה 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 וזה. באנו בליל שבת לסעודה, אין אוכל. מה קרה? כל אלה שבאו בהתחלה, הלכו בלי להתפלל. לא קבלת שבת, לא כלום. נכנסו וטרפו
אשר אם עבר ורמס וטרף ובזז ואין מציל. שבאו אלה אחריהם, אין אוכל. נשארו איזה 100 משפחות בלי אוכל. ואיזה סיפורים, איזה דברים נוראים. ועוד, וכן על זה הדרך. והם שילמו מראש מיטב כספם. הלכו לחוץ לארץ, עבירה לצאת מארץ ישראל. על מה אתה יוצא מארץ ישראל? מה כואב לך? מה קרה לך? אני 30 שנה לא הלכתי למלון. איש הכי טוב בעולם. וזה. ואז מה? כזה מסכן יענו, עוד מעט נשמתו עומדת לצאת. לא יכול לסבול. למה? השכנים נסעו. הגיסתי נסעה, אני לא אסע. מי היא בכלל? אני אראה לה איפה אני אהיה. היא נסעה לקפריסין, אני אסע לארגנטינה. וכן על זה הדרך. פעליה, מי? אני אראה לה את הצורה שלו. השם ישמור. ואנחנו מתפללים ויסיר מתוככם קנאה ושנאה ותחרות. כמו שתסתכל על זה שהולך מסכן, שהוא אדם אומלל. הנה, בנתב"ג מה היה? אתה לא זוכר? שבוע שעבר? וואה! היה הכל הושבת. עמדו שם אלפי אנשים והודיעו ברדיו לא לבוא אין, ביטלו נסיעות, טיסות, 50 טיסות התבטלו. נכון? וכן על זה הדרך. אז כל הזמן שגעון לצאת לחוץ לארץ. אז הוא נמצא תחת ממשלת השרים. אותו הדבר בימים נוראים. הוא הולך להיות חזן. חזן, נבחיה עליהם, איזה חזן, נבטיח. ואיזה אנשים. מסכן יהודי אחד פעם סיפר לי, נסע לחיפה, אמרו לו, תשמע, שם בית הכנסת הגדול, שם אין חזן. ואנחנו רוצים אותך, אתה יודע לסלסל בכל, אמר בסדר. הוא אומר, נסעתי לשם, אומר, אל תשאל הרב, מה עשו לי, מה עשו לי. אומר, ישבתי שם בית הכנסת, אני בטבע, מן מוסף של יום הכיפורים, זה תפילה מספר אחת, שם עבודת הכהן הגדול. והוא מתחיל לקרוא, אומר, יושב לי שם איזה אחד, עשיר אחד, במזרח עוד, ליד הארון קודש. בשולחן כזה רחב לפניו, הוא יושב ביום כיפור, מוציא מהכיס עיתון מעריב, פותח אותו, פורס אותו לכל אורכו ורוחבו, וקורא עיתון באמצע התפילה בבית הכנסת ביום הכיפורים. אז תגיד לי, איך נראה יום כיפור בצורה כזאת? לכן אדם צריך להיזהר, לדעת איפה הוא מתפלל, מי החזן שלו. זה שאמרנו, מצוות לדקדק במצוות עצמם. ודי בהערה זו, כי השבת גם אנחנו קוראים על מאכלות אסורות, העופות הטהורים, עופות הלא טהורים, ובהמות טהורות וכדומה, והשם יהיה בעזרנו. אנחנו נעשה כעת התרה, בגלל 40 יום קודם יום הכיפורים. אז כמו שעשינו, מתי זה השבוע שעבר? על אותו משקל. כל הצד הזה, משמאלי, הם יענו, אתה יודע מה? בוא נעשה אחרת. הצד הזה הם יבקשו, והצד הזה אחר כך יענו. אז אנחנו שומעים מה שהם אומרים. תגידו איתי, אתם כל הקו הזה, ומי שלא אומר, אז יכוון עליי. אני אומר בשבילו. וגם אנשים לא צריכות להגיד, אנחנו אומרים בשבילם. הרי אנחנו מבקשים ממעלתכם שתתירו לנו ולנשינו ולבנינו ולבנותינו ולכל הנלווים אלינו. כל נדרים, שבועות, חרמות, נידויים, נזיפות, כללות, עלות, שמטות, דברים רעים ואסורים, חלומות רעים וכל מיני עין הרע, וכל מיני דברים רעים ואסורים, ופתרונות רעים, חלומות רעים, פתרונות רעים, הן! מחי יוצא בהן. עכשיו אנחנו עודים להם, בצירוף וברשות קודשה בריך ושכינתה, ובדין של מעלה ובדין של מטה, מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, הלו, תתרביץ על החזה קצת, מותרים לכם,
מותרים לכם, מותרים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם. אין כאן נדרים, אין כאן שבועות, כאן חרמות, כאן ידועים, אבל יש כאן מחילה וסליחה וכפרה. בוא, אנחנו נעשה את הצד השני ונשלים את ה... בלי נדר את החסר. עכשיו, אנחנו מבקשים מהם, כן? הרי אנחנו... יפה לך, יפה, אתה עירני. נו, הרי אנחנו מבקשים ממעלתכם שתתירו לנו ולנשינו ולבנינו ולבנותינו ולכל הנלווים אלינו כל נדרים, שבועות, חרמות, נידויים, נזיפות, עלות, כללות, שמטות, חרמות, מה עוד היה לנו שמה? כל מיני שמטות וכל מיני... רגע, עין הרעוף, פקסתנו של אבו מאזן. נו נו, חלומות רעים, פתרונות רעים, וכל מיני עין הרע, וכל מיני דברים אסורים. הם וכיוצא בהם בצירוף וברשות קודשה בריך ושכינתה ובדין של מעלה ובדין של מטה מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם שרויים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם אין כאן נדרים, כאן שבועות, כאן חרמות, אין כאן כללות, אין כאן עלות אין כאן שמטות, אין כאן נידויים אין כאן איסורים, אין כאן חלומות רעים אין כאן כללות, אין כאן עלות, אין כאן שמטות, אין כאן חלומות רעים, פתרונות רעים, אין כאן עין הרע, אבל יש כאן מחילה וסליחה וכפרה. ונגיד יחד, כשם שיסכימו ויתירו לכם בדין של מטה, כך יסכימו ויתירו לכם של מעלה. כל הכללות והעלות, שמטות וחרמות, ונידויים ונזיפות, תפחו עליכם ועלינו. ועל כל ישראל לטובה ולברכה כדכתיב יהפוך אדוני אלוהיך לך את הקללה לברכה כיבך אדוני אלוהיך וכתיב אתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום תזכו לשנים רבות נעימות טובות אז תשימו כדאי כל אחד עושים אפילו שקל בקופה של קשי בשביל האתרה שהיא בעזרת השם יהיה לנו חיים טובים ומאושרים.